לפני שבועיים התחלנו ללמוד תורה נ"ב, שבוע שעבר עזבנו את זה, והיום קצת נחזור לתורה הזאת, ונזכיר מה רבנו אומר בתחילת תורה נ"ב. רבנו מדבר על שאלה שהרבה מהצדיקים וגדולי ישראל במשך הדורות שאלו את השאלה. השאלה היא, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? ועיקר הכוונה של השאלה זה מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בבחינה שנקראת עולם, כי עולם זה העלמה, זה הסתרת פנים, יש אין ספור אפשר לשבת הושיע את עמך שאחד הדברים שהמלחמה שהיצר הרע רוצה זה להפיל, רבנו אומר בחיי מורן, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירות, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות או את החרדות שבאים מכוחות היצר הרע. אז הוא רוצה שאנחנו נפחד. עכשיו מה קורה? רבנו אומר, אם במקום לפחד אנחנו הפוך, שמחים, שרים, רוקדים, אין ליצר הרע עניין להפחיד אותנו. הפוך, אנחנו מתחזקים בשמחה וביטחון יותר. אז זה יבטל בעזרת השם כל המציאות שלהם. אז נחזור למה שהתחלנו, שרבנו בתורה הזאת, תורה נ"ב, רבנו מדבר, הוא דן בשאלה, הוא שואל את השאלה שלמעשה במשך כל הדורות גדולי ישראל שאלו את השאלה הזאת ודיברו עליה, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? והשאלה של חז"ל הייתה, זה כבר חז"ל שדנים בזה, זה לא היה על עצם בריאת העולם, אלא מדוע העולם נברא בהסתרה כזאת, בניסיונות, בקשיים כאלה גדולים. כי הקדוש ברוך הוא כל יכול, היווצר מהשם דבר, ברגע אחד יכל לעשות אותנו מלאכים, קדושי עליון, בלי יצר רע, כמו שיהיה לעתיד לבוא. אז בשביל מה צריך היה, בשביל מה צריך את כל המציאות הזאת שאנחנו עוברים כל כך הרבה קשיים ומתמודדים כל כך עם דברים, כל כך כל אחד עובר ניסיונות ואיסורים ומידות לא טובות ותאוות, מה שכולנו מכירים את זה ויודעים את זה, וזה עומק השאלה. אז אומר רבנו שהכל היה בשביל שישראל יעשו רצונו ושיחזרו וידבקו בשורשם, דהיינו שיחזרו ויוכללו בו יתברך שהוא מחויב המציאות, ובשביל זה נברא הכל. נמצא כל מה שישראל עושים רצונו של מקום ונכללים בשורשם, על ידי זה נכלל כל העולם שנברא בשבילם בקדוש ברוך הוא. אז עם ישראל מעלה את כל העולם. כל העבודה שלנו זה כשאנחנו נזכה לעלות בעצמנו, אז באמת לא רק את עצמנו אנחנו מעלים, את כל הבריאה כולה, את כל העולמות. הכל יתעלה ויגיע בעצם לתכלית. התכלית היא מציאות אחרת לגמרי, מציאות חדשה לגמרי שאנחנו בכלל לא מכירים אותה. ובעזרת השם, אז אנחנו מאוד מאמינים ומקווים, בתשעה באב הזה כבר נקריב קורבנות בבית המקדש. זה בדיוק, אבל צריך לדעת שנצטרך לאכול כפול. כמה שאדם רגיל לאכול כל יום, בתשעה באב הוא צריך לאכול כפול. לתקן את כל הצומות שהיו עד עכשיו. אז צריך לאכול פעמיים. אז הבן אומר, אנחנו צריכים, הלשון שרבנו אומר, ודייקנו את זה, דיברנו על זה לפני שבועיים, קצת נזכיר את זה בקצרה, רבנו אומר שישראל יחזרו וידבקו בשורשם. ויש פה שתי מושגים, רבנו אומר פה שני דברים, וכל מילה מאוד מאוד חשובה ומדויקת, יחזרו וידבקו בשורשם. אז דבר ראשון, נתחיל מהסוף, מה זה ידבקו בשורשם? מה הכוונה ישראל ידבקו בשורשם? אז אמרנו, להתקרב לקדוש ברוך הוא, להידבק בקדוש ברוך הוא.
אבל מה זה נקרא להידבק בקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא זה אור אין סוף, יושב בשמיים, איך בן אדם פה בעולם הזה, מה זה, מה הפירוש להגיד להידבק בקדוש ברוך הוא? אנחנו פה, אנחנו בגוף, אנחנו צריכים לאכול, אנחנו צריכים תרודים בכל ענייני העולם, תרודים בכל מציאות בענייני העולם, מה שייך להגיד, מה שייך להגיד מושג להידבק או להתקרב לקדוש ברוך הוא? צריך לפרש את זה, כי בוודאי כשאנחנו אומרים בעולם הזה שני דברים מתקרבים זה לזה, אז אנחנו מבינים את המושג הזה. הם היו 100 מטר אחד מהשני ועכשיו הם התקרבו 1 מטר אחד מהשני, עכשיו הם קרובים. התקרבו ל-10 סנטימטר, הם כמעט דבוקים. הגיעו אחד בשני, הם דבוקים. אבל מה זה נקרא להתקרב ולהידבק בקדוש ברוך הוא? הרי זה לא דבר גשמי, לכן אנחנו צריכים לפרש את זה. אז הזכרנו לפני שבועיים, דיברנו על הנקודה הזאת, שיש מושג, יש מושג שהקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד מאיתנו, לכל אדם, הוא נתן שני כלים עיקריים, שזה נקרא מוח ולב. עיקר האדם, אם אנחנו נתבונן בתוכנו, איפה בעצם עיקר החיים, עיקר המציאות של האדם, זה במחשבות שלו ובהרגשות שלו. בעצם גם כשאנחנו מחפשים דברים בחוץ, זה כדי שיענו לנו על כל מיני רצונות או צרכים פנימיים. כי האדם, למשל, שאדם מחפש איזשהו תענוג, חסר לאדם תענוג. ואם הוא יודע, עכשיו אני אלך לחנות הקרובה, פתחו עכשיו בשכונה חנות גלידה חדשה, גלידה אמריקאית, עם שילוב של טעמים צרפתיים, זה מעין עולם הבא. יש שם גלידות, מעין עולם הבא. אדם הולך, אוכל את הגלידה הזאת, הוא מרגיש תענוג. איזה תענוג? מה הוא עשה בעצם? בעצם, בוא נתבונן. מי קיבל פה את התענוג? הגוף של האדם רכש את התענוג? או באמת, בעומק הדבר, לא יודע אם היום נספיק לדבר על זה אולי קצת בשבוע הבא, אבל עוד שבועיים, שבוע הבא זה 9 באב. אז אם יש שיעור, זה כבר יהיה בבית המקדש, בעזרת השם. מי שנהנה זה הלב של האדם. האדם מקבל הרגשה של נעימות בלב. זאת אומרת, דבר חיצוני, בעצם דבר חיצוני, גלידה אמריקאית בשילוב טעמים צרפתיים, היא בעצם נתנה לנו, בסופו של דבר, על מה היא פעלה. הרגשת התענוג, הנועם, העונג, איפה זה נמצא? זה בסופו של דבר בלב של האדם. זה הרגשות של האדם. לכן, עיקר האדם זה באמת מוח ולב, מחשבה והרגשה. שזה נקרא, המוח והלב נקראים בלשון הקבלה והחסידות, זה נקרא נפש רוח נשמה. הנפש רוח נשמה זה עיקר האדם. הגוף של האדם זה לא, הגוף של האדם זה גוף של אדם. שימו לב, אנחנו קוראים לזה גוף אדם. זה גוף של אדם, זה כמו חולצה של אדם. זה משהו חיצוני לנו. עיקר המציאות של האדם זה מציאות פנימית. ועיקר המציאות היא מתגלית ובאה לידי ביטוי בכוח המחשבות שלנו ובכוח ההרגשות שלנו. והעבודה שלנו והתיקון שלנו זה בזה. מה הכוונה? ככל שאנחנו זוכים ללכת בדרך של התורה, בפרט מה שהצדיקים הגדולים מלמדים אותנו, עצות, הלכה למעשה שהצדיקים מלמדים אותנו, הם מלמדים אותנו איך להחזיר את המוח ואת הלב לקדוש ברוך הוא. איך לקרב את המוח ואת הלב לקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? מה הכוונה לקרב את המוח והלב? אמרנו שהמוח זה כוח המחשבה, הלב זה כוח ההרגשה. יותר ויותר לחשוב על דברים שקשורים עם התורה, עם האמונה, עם הקדוש ברוך הוא, עם השגחה פרטית. להתחיל ביום יום, אנחנו חיים ביום יום, כל אחד יש לו את ההטרדות שלו, את המסלול שלו. בתוך זה להתחיל להכניס, יותר לחשוב על הקדוש ברוך הוא. פתאום לשים לב, רגע, יש פה השגחה פרטית, קרה לי איזה מקרה. אז לפני שאנחנו מתחילים להתבונן בדברים האלה, אז אנחנו לא יודעים, אם זה היה מקרה לא נעים, אז זה תלוי לפי שיטות, יש בזה הרבה שיטות. איך פותרים בעיות עם אנשים שעשו לנו משהו לא נעים? יש כזה שיטה של מטעני חבלה, יש עיריות, יש מכות, תלוי, תלוי כל אחד איפה הוא נמצא. אבל ברגע שאנחנו מתחברים עם הדרך של התורה, של האמונה, שזה הדרך של הצדיקים, פתאום האדם אומר, רגע, קרה לי דבר לא נעים, יש פה בעל הבית, יש פה מישהו שמשגיח על זה, זה לא מקרה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, למה הוא עשה לי את המעשה הזה? זה נקרא להתחיל לחבר את המחשבה עם התורה ועם האמונה. ויש בזה אין סוף דרגות, יש אין סוף דרגות. צדיקים מאוד גדולים זכו שכל 24 שעות הם דבוקים בתורה ובאמונה, בתורה ובקדוש ברוך הוא. וזה בחינה אחת, זה נקרא דבקות שבמחשבה. אחר כך יש עוד בחינה שנקרא דבקות שבלב, ההרגשה.
באמת, עיקר המציאות החיים של האדם זה במה שהוא מרגיש. זה נקרא חוויית החיים. לחוות את החיים זה הרגשות שלנו. זה אהבה ושנאה וקנאה והקפדה ושמחה ועצבות. זה הכל חיים שבתוך הלב שלנו. באמת, עיקר החיים של האדם זה בתוך הלב. כל הדברים הלא נעימים זה הרגשות לא נעימות. וכל הדברים הנעימים זה הרגשות נעימות. ההרגשות שלנו היום מאוד קשורות עם העולם הזה. מאוד קשורות עם בירות, עם סטייקים, עם כסף, כל מיני דברים שקשורים לעולם הזה. ויש דברים לא נעימים, טילים, חמאס וכן הלאה. אז כל זה בעצם בתוך הלב שלנו. מה זה לקרב את הלב לקדוש ברוך הוא? להרגיש את ההרגשות, את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. מה זה האור של ה... איך מתגלה האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו? בעיקר בשלוש בחינות. שלמעשה בשורש הם שניים, אהבה ושמחה. אהבה, להרגיש את אהבת השם, ויש בזה אין ספור מדרגות, להרגיש שמחה של שאנחנו קרובים לקדוש ברוך הוא, שאנחנו יהודים. אז זה שתי הרגשות האלה, זה נקרא לחבר את הלב, להדביק את הלב עם הקדוש ברוך הוא. הצדיקים הגדולים, אז מה שאמרנו, רבי שמעון בר יוחאי, אומר, בחד הקטירנה התקטרנה, בקשר אחד נקשרתי, אני לגמרי דבוק בקדוש ברוך הוא, רבי שמעון בר יוחאי אומר. זה היה העניין של הצדיקים. לא היה להם רגשות אחרים. כל הרגשות שלהם היו קשורים עם הקדוש ברוך הוא. וזה עולם, זה עולם של רגש מלא מאוד. זה לא נחשוב שאדם, כשהוא עולה בקדושה, אז יש לו פחות רגשות. נהפוך הוא. הפוך. כשאדם עולה בקדושה, הוא מגלה עולמות רגש חדשים לגמרי שהוא בכלל לא יודע שהם קיימים. וזה הרבה הרבה יותר עוצמתיים וחיים וחזקים בתוכנו מכל מציאות של הרגשות שלנו בעולם הזה. אנחנו לא יודעים שביחס להרגשות שיש בקדושה, אז הלב שלנו נקרא בבחינת לב מת. עכשיו זה לב מת, בקושי מרגיש דברים. אנחנו בקושי מרגישים דברים. גם שעולים בקדושה, גם את הבני אדם יותר מרגישים. הרגשות כלפי האדם, בדרך כלל זה הרגשות חיוביים, אהבה כלפי עם ישראל, כלפי החברים, המשפחה, זה בכלל עולם רגשי חדש לגמרי. וכל זה נקרא דרכי הקדושה. דרכי הקדושה זה נקרא שאדם, זה מה שרבנו אומר פה, רבנו אומר שאדם צריך להידבק בשורשו. להידבק בשורשו הכוונה להחזיר בעצם את כוח המחשבה, את כוח הלב, שזה ההרגשה, להחזיר את זה לקדוש ברוך הוא. שנחשוב על הקדוש ברוך הוא, על התורה, על המצוות, על דרכי האמונה, על ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. וגם נרגיש יותר ויותר את הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא דבקות. זה ההבנה הראשונה של המושג דבקות, זה נקרא דבקות. דבר נוסף שרבנו אמר, יחזרו וידבקו. אבל לפני שבועיים דייקנו את המילה הזאת. כשאנחנו אומרים לחזור, זה אומר, המושג לחזור זאת אומרת, שבעצם אנחנו הולכים לאיזשהו מקום שכבר ראינו שם. כי אם זה מקום חדש, לא שייך להגיד את המילה לחזור. לחזור זה תמיד האדם אומר, אנחנו משתמשים במילה, המשמעות של המילה לחזור, זה ללכת למקום שכבר ראינו שם. כי אם זה מקום חדש, נגיד ללכת לשם, לא לחזור לשם. לחזור זאת אומרת שהיינו כבר שם. ואז הזכרנו שבאמת כל נשמות ישראל היו כבר בדבקות השלמה ביותר. זה נקרא בספרי הקבלה, זה נקרא בסוד הייחוד העליון. כל יהודי כבר היה בשיא הדבקות, בשלמות הדבקות בקדוש ברוך הוא. כל עניין של בריאת העולם ושל הירידה של הנשמה לעולם הזה, להתלבש בתוך גוף, להיוולד פה בעולם ולגדול פה בעולם, זה התרחקות מהמקום שהיינו בו. היינו שם בעבר, היינו בעבר לפני בריאת העולם, לפני שהנשמה באה לעולם, יש בזה הרבה סודות והרבה בחינות בדבר הזה, אבל לפני שבאנו לעולם, היינו במדרגה של דבקות שלמה ביותר שיכולה להיות, ובשלמות מאוד גדולה, כל יהודי, וירדנו משם. זה נשכח מאיתנו ובאנו לעולם הזה. ופה שואלים שאלה. המקור של השאלה למעשה זה רבנו הרי הקדוש. אם היינו במקום הזה, בסדר, עכשיו גילו לנו סוד, המקובלים גילו לנו סוד, היינו במקום הזה. מה המשמעות, איזה חשיבות יש לנו לדעת היום מזה שהיינו שם במקום הזה? עכשיו אנחנו כבר לא שם, ירדנו משם. כך אומרים המקובלים. אז מה זה משנה שהיינו שם? למה חשוב לנו לדעת את זה? אומר רבנו הרי הקדוש, כלל גדול מאוד.
כל מקום, כל דבר, חוויה שאדם חווה, לעולם לא נשכחת ממנו. זה תמיד קיים בתוך האדם. פירוש הדבר שבתוכנו, בתוך כל אחד מאיתנו, קיים הזיכרון. הזיכרון, זה נקרא רשימו, רושם. רושם זה זיכרון, רושם בנפש, זה זיכרון. קיים בתוכנו רשימו מהמדרגה הזאת שהייתה, שהיינו פעם שמה. ואומרים הצדיקים, שאחד מהנקודות של התיקון של האדם זה, שהאדם זוכה שיזכירו לו את המקום הזה. מדוע? כי ברגע שאנחנו בעולם הזה, מה זה להזכיר לנו את המקום הזה, שהיינו? זה הכוונה להעיר בנו ניצוץ של אחד חלקי מיליונים שבמיליונים שבמיליונים. וזה מספיק פה בעולם הזה. אם נזכה לניצוץ אחד, זה מספיק. מדוע? כי מיד זה מביא את האדם למקום אחר לגמרי. רק ניצוץ אחד, מאותו מקום שהיינו בו, מיד משנה את כל המציאות שלנו. מדוע זה משנה את כל המציאות שלנו? מדוע זה משנה את כל המציאות שלנו? כי כל מה שאנחנו עוברים בעולם הזה, רגשות לא טובים, הרגשות של ירידה, נפילה, עצבות, כעס, חרדות, כל מיני דברים, זה כל מיני דברים שנולדו לנו, נולדו בתוכנו, מכל מיני דברים שהתנסינו פה בחיים, בעולם הזה. הדור שלנו זה לא דור קל, זה עקבת אדם משיחה ועובר על כל אחד ניסיונות, קשיים ואיסורים, אז אנחנו באיזשהו מקום ירדנו תחת מסכים של מה שקרה לכל אחד מהחוויות שהוא עבר. האמורים המקובלים, ברגע שאדם מקבל ניצוץ אחד, מספיק אחד חלקי מיליארדים, מאותו מקום שהיינו לפני שבאנו לעולם, רק נזכר בזה, זה מיד מאיר את הנשמה של האדם, זה נותן לו כל כך הרבה כוחות לאדם, שברגע אחד אדם יכול להגיע לכל רפואות הנפש שלו. הוא סובל מאיזשהו צער, הוא הצטער, בילדות שלו היה לו איזה צער. אז עכשיו הוא סוחב את זה על הגב שלו, יש לו על הגב תיק, שהוא סוחב איזה תיק. ולפעמים יש כל מיני פחדים, חרדות, עצבויות. כל זה, זה מטענים של העולם הזה. ברגע שיש את הניצוץ הזה, הוא פי אין סוף מכל חוויות העולם הזה. ולכן הוא ברגע אחד, הוא כל כך עוצמתי, ברגע אחד הוא בכלל מעלה אותנו מעל המקום הזה. ובאמת, אם הקדוש ברוך היה מגלה לכל אחד מאיתנו, אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים, ורק ניצוץ שלם מהמקום הזה, אין לנו בכלל בחירה בעולם הזה, בין טוב לרע. אין כזה דבר, אין שום יצרה לאדם. האדם כל הזמן רק ירוץ וירקוד לעשות מצוות וללמוד תורה. כל היצר הרע זה כי שכחנו את אותו מקום. אבל אנחנו צריכים ללמוד דרך איך אנחנו זוכים להעיר בתוכנו את הניצוץ הזה. לכן רבנו אמר את הלשון הזה, יחזרו וידבקו בשורשם. להגיד, איך מאירים את הניצוץ הזה בתוכנו, הלכה למעשה? אז רבנו מגלה לנו, יש כמה וכמה עצות. אנחנו נגיד בקצרה שתי עצות שרבנו אומר. העצה הראשונה זה התבודדות. זה מה שרבנו אמר. התבודדות היא מעלה העליונה עולה מן הכל. היא מעלה את הכל, היא מעלה את כל הנשמה של האדם. מדוע? כי אם אדם הולך, נוהג לעשות התבודדות. הולך, יש לו זמן מסוים במשך היום, שהוא מתפנה מכל מציאות העולם הזה, והוא הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ואם הוא לא יכול לדבר, אז הוא הולך שותק, אבל הוא חושב על הקדוש ברוך הוא. הוא לא יכול לחשוב, אז הוא רוצה לחשוב על הקדוש ברוך הוא, רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אבל הוא משתדל ללכת ומתבודד. ההתבודדות, זה כתוב הרבה זה כבר מספרי החז"ל וראשונים, ההתבודדות מזכירה לאדם את אותו ניצוץ, את אותו מקום שהיה לפני בריאת העולם. לכן, אני יכול להעיד את זה גם מניסיון. אדם שהולך רגיל ללכת בדרך ההתבודדות, אתה משתדל לכמה שיכול כל יום לעשות התבודדות, כל אחד לפי יכולתו. רבנו אמר, השלמות של העצה זה שעה, אבל לא כולם יכולים שעה, 20 דקות, חצי שעה, אבל יש לו קביעות. קביעות כל יום לעשות התבודדות, אני רוצה להגיד לכם משהו מניסיון, האדם הזה, כל החיים שלו זה חיים אחרים לגמרי. הוא לאט לאט, זה בא בהיסח הדעת, אדם לא שם לב לזה. אבל רק עובר כמה חודשים, עובר שנה, עובר שנתיים, אם אדם מתמיד בזה, כבר כל המקום שלו, כל הנפש שלו, כל המציאות הרוחנית שלו, הכל, זה כבר במקום אחר לגמרי. מדוע? כי כל התבודדות היא מאירה אחד חלקי מיליון של הניצוץ הזה. עוד התנוצצות מהדבר הזה. לא שמים לב לזה. לפעמים אדם מקבל אור בהתבודדות, אז הוא מרגיש שאת כבר לא בעולם הזה. פתאום האדם יכול להרגיש בתוך ההתבודדות שהוא כמעט בגן עדן, מעין עולם הבא. אבל גם אם לא מרגישים את זה,
גם אם לא מרגישים את המעין עולם הבא, אז צריך לדעת, מקבלים. כל התבודדות אדם מקבל משהו, נכנס בו משהו. ולאט לאט הדבר הזה, בלי שאנחנו שמים לב, הופך לנו את כל החיים. אדם לא שם לב לזה, פתאום כל החיים שלו מתהפכים. הוא מקבל שכל אחר, הסתכלות אחרת, פתאום הוא מרגיש הרבה יותר את הקשר ואת הקרבה לקדוש ברוך הוא. זה נקודה אחת של התחברות לאותו מקום, לאותו מקום עליון, שזה נקרא בסוד הייחוד העליון, שהנשמות שלנו היו שם. העצה השנייה, יש עוד, אבל אנחנו מדברים כרגע בקצרה, שתי עצות. העצה השנייה זה שאדם יכול מדי פעם בפעם ללכת לקברות צדיקים. בפרט אם זה צדיקים מאוד גדולים, רבי שמעון בר יוחאי, יוסף הצדיק, זוכים לנסוע לרבנו בראש השנה, או כל השנה, לא משנה באיזה שלב. מדוע? מכיוון שרבנו הרי כותב שבציון של הצדיק, לפעמים זה צדיקים מאוד גדולים, בציון של הצדיק יש, זה סוד, יש אריכות גדולה בספרי רבנו הרי הקדוש, שהנשמה, יש חלקים רוחניים של הצדיק שלא עוזבים את הציון, נמצאים בציון, תמיד. עד חיית המתים. רבנו ארי אומר, יש חלקים מרוחנים שלא עוזבים. אז הוא מסביר, רבנו ארי, באמת מה שנמצא בציון זה לא הנשמה של הצדיק. זה חלק יותר נמוך, זה נקרא נפש דה צדיק. ואפילו החלק התחתון של הנפש. אבל אותו, נקרא לזה, נגיד שזה נפש. הנפש קשורה עם הרוח של הצדיק, שבגן עדן. והרוח קשורה עם הנשמה שנמצאת בגן עדן עליון. וכן הלאה. לכן זה כמו חוט. זה יש חוט כזה, שהשורש שלו זה למעלה למעלה בכל העולמות העליוניים, קבל, קבל חשמלי כזה, שעובר עד לציון של הצדיק. אדם בא, משתתח על הציון, אומר תיקון הכללי, אומר, עושה תשובה קצת, רוקד קצת, ומתחזק קצת אולי בלימוד, בשיחת חברים. הוא נמצא במקום הזה, מה קרה? הוא התחבר, הוא מתחבר עם הצינור הזה. הוא מתחבר עם הצינור שמגיע עד למקום מאוד מאוד עליון. והצינור הזה מעביר לנו ניצוץ, מאותו מקום שהיינו שם, שזה נקרא בסוד הייחוד העליון. לכן, העצה הזאת, שתי העצות האלה, התבודדות וקברות צדיקים, זה כשאדם זוכה להתמיד בזה, להתמיד כל אחד לפי כוחותיו, יכולתו, מצבה, המצב שלו, מה שעובר עליו. אבל צריך לדעת, אם מי שזוכה ללכת בדרך של התבודדות וקברות צדיקים, קברות צדיקים לא הכוונה כל יום. מדי פעם בפעם הוא נוסע לקברות צדיקים. אבל ברגע שאנחנו מקושרים עם שתי העצות האלה, ובפרט שאנחנו זוכים להיות, אצל רבנו, להיות מחוברים עם הנקודה, עם הדרך של הצדיק, אז לאט לאט, לאט לאט, אז רבנו מוציא אותנו, רבנו אמר, אני מוציא את הנשיים מהעולם הזה. מה זאת אומרת מוציא? מה, מתים? מתקברים לרבי נחמן אז מתים? לא, חס ושלום, רבנו לא אמר שמתים. הבן אומר, זה בסיפור אחר בסיפורי מעשיות, מעשה מבעל תפילה, היה מוציא את אנשיו מחוץ ליישוב. האנשים של הצדיק הם, לא, הם חיים פה, עובדים, לומדים, בעלי משפחה, אבל בפנימיות של הדעת שלהם, הם כל הזמן דבוקים במקום אחר לגמרי. זה אף אחד לא רואה את זה, אף אחד לא יודע את זה. זה תוך פנימיות הנפש. ככל שאדם יותר קרוב לצדיק, אז יבואו, יספרו לו, אתה יודע, יש איזו חדשה בפוליטיקה, אתה יודע, אני נבחר להיות שר, אתה לא מתאר לעצמך. אז הוא אומר, מה זה שר בכלל, מי זה? בדרך כלל, אולי עכשיו בגלל המלחמה, אז יודעים שיש גם, שיש כזה תפקיד שנקרא גם שר הביטחון, יכול להיות שיש כאלה שעכשיו נודע להם הדבר הזה. בדרך כלל, מי שהולך בדרך של רבנו, זה התבודדות, התפילה, קברות צדיקים, ההתקשרות עם הצדיק, הוא בכלל, הוא יודע, הוא שמע, פעם שהוא היה צעיר, הוא שמע שיש מושג כזה שנקרא ממשלה. הוא לא יודע בכלל את פרטים על זה. הוא לא יודע, תגיד לו מי זה עשה, שר הזה, השר הזה, הוא יסתכל עליך, אגיד, מה זה משנה? רשימה של בובות אתה עכשיו נותן לי. מדוע? מכיוון שזה מה שרבנו אומר, שהצדיקים האמיתיים, הדרך הזאת מוציאה את האדם מחוץ ליישוב. האדם הולך כל הזמן בדבקות בקדוש ברוך הוא. אבל אתן כותב בליקוטי הלכות, ובאמת, מי שהולך בדרך הזאת, כל העולם כולו מתקיים בזכותו. הוא משפיע את כל השפע לעולם. אדם שלא יודע מהעולם, מקיים ומחיה את כל העולם. עכשיו, זה לא באמת שהוא לא יודע מהעולם. הוא יכול להיות אדם מאוד חכם בענייני העולם. אבל בפנימיות שלו, בפנימיות הנפש, בדעת שלו, הוא כל הזמן הולך וחושב על הקדוש ברוך הוא. כל הזמן שואל ככה זה נכון לעשות, או ככה, איך הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות. זה כל זה נקרא מדרגת הדבקות. אז זה מה שרבנו אומר פה,
שזה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוריד אותנו, הוריד כל יהודי למציאות מאוד מאוד לא פשוטה של הסתרת פנים, של ניסיונות, של קשיים. אם זה מצד הנפש שלנו, תאוות, מידות רעות, אם זה מצד כל מיני קשיים והתמודדויות מבחוץ, אם זה לפעמים בתוך המשפחה, לפעמים פרנסה, אין ספור דברים, מה שעובר עלינו, כל זה יוצר וגורם להסתרה. האדם עכשיו מוטרד, מטרידים אותו, כל הזמן נלחמים איתו, משגעים אותו, בפרט בדור שלנו, האדם עובר כל הזמן שיגונות. ואז, בתוך המציאות הזאת, לחזור ולהידבק בקדוש ברוך הוא, ודאי שזה מאוד מאוד קשה. אומר רבנו, בשביל זה נברא העולם. זה על הנקודה הזאת, שהאדם היהודי ירד לעולם הזה, להסתרה הזאת, לקשיים האלה, ומפה יחזור וידבק בקדוש ברוך הוא. אבל רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, שבאמת לאמיתה, הקדוש ברוך הוא אין לו טענה אלינו אם זכינו להידבק בו או לא זכינו להידבק בו. זה לא זה הנקודה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את ההשתדלות, שנחפש את הדרכים, לא שנצליח. אם נצליח או לא נצליח, באמת לאמיתה זה העניין של הקדוש ברוך הוא. אם הוא ייתן לנו סייעתא דשמיא, נצליח. אם לא סייעתא דשמיא, אדם לא יצליח. אבל זה לא נקרא שהוא לא מצליח למעלה. כי העולם הזה והעולם האמת, העולם הבא, שזה העולם של הנשמות, זה שתי עולמות הפוכים. חז"ל אומרים, זה נקרא אלמא דשיקא, שם זה עולם האמת. באמת, למעלה, מה נקרא הצלחה? הצלחה לא לפי מושגי העולם הזה. הצלחה למעלה זה נקרא שאדם חיפש והשתדל למצוא את הדרכים, להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהידבק בו מתוך מציאות ההסתרה. ויש כאלה שמצליחים, יש כאלה שלא מצליחים, וזה לא... זה לא משנה מה למעלה. למעלה, הקדוש ברוך הוא מסתכל על ההשתדלות, על הרצון ועל הניסיונות של האדם. לא מסתכל על ההצלחות של האדם, כמה האדם הצליח בעולם הזה. לפעמים יש נשמות, יש סיבות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נותן להם הרבה סייעתא דשמיא והם מצליחים, יחסית בקלות. ויש כאלה שלא מצליחים, ועובר עליהם אין סוף משברים וגלים. פה בעולם הזה, אלה נקראים מצליחים, אלה נקראים לא מצליחים. אבל באמת לאמיתה, למעלה זה לא הולך ככה. זה בכלל לא הולך ככה. למעלה זה הכל הולך לפי ההשתדלות, הרצון והניסיונות שעוברים על האדם. זה דברים מפורשים, בהרבה הרבה ספרים קדושים, היסוד הזה כתוב, הנקודה הזאת. שהקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע את כל האמת, הוא יודע מה עובר על האדם. עד רבה, הרבה פעמים שמענו שיחה בברסלב, שלפעמים אדם יש לו כאלה כיסופים ורצונות להתקרב לאמת, לקדוש ברוך הוא יש תענוג מהרצונות והכיסופים של האדם הזה. הוא נהנה מהרצונות. הוא רואה יהודי, נמצא תחת מסכים, תחת הסתרות, וכל הזמן מתגעגע, כל מה נוצא. אז תמיד היו אומרים בברסלב, שהקדוש ברוך הוא כל כך נהנה מהעבודה הזאת של האדם היהודי, לכן הוא משאיר אותו שם בהסתרה, כדי שימשיך לתת לו את התענוג הזה. ובאמת, אם היינו יודעים את זה, אם אדם היה יודע, אני עובר הסתרה, אני עובר קשיים, אבל באמת עובר עליי הרבה הרבה דברים, אבל המציאות שלי עושה שמחה ואושר ותענוג לקדוש ברוך הוא. אם היינו יודעים את זה, אם היינו יודעים את זה, באמת כל אחד מאיתנו היה מוכן לסבול כל החיים, אם אנחנו בטוחים שאנחנו עושים תענוג לקדוש ברוך הוא. כל הבעיה, בא היצר הרע. עכשיו היצר הרע הוא חכם. ואיפה אנחנו יודעים שהוא חכם? כתוב בתורה. הנחש היה ערום מכל חיית השדה. ערמומיות, יש לו ערמומיות. עכשיו, איך הוא בא לאדם? הוא אומר לו, מה? תסתכל. תסתכל איך אתה נראה. תסתכל על הצורה שלך. תגיד, אתה, הוא בא לכל אחד מאיתנו. אתה היית מעריך ומכבד אדם כמוך? זה אם היית צריך עכשיו ללכת לגור בדירה, לקחת שותף לדירה, היית לוקח אחד כמוך שותף לדירה? אדם אומר, מסתכל בראי של עצמו, בראי הרוחני, אומר, את האמת, לא הייתי לוקח שותף כמוני. זה היצר הרע. היצר הרע הוא שקרן. מה, למה הוא שקרן? הוא שקרן לפי מידות האמת של עולם האמת. כי שמה מסתכלים, לכן המשפט לאלוקי יעקב, המשפט הוא משפט אמת. כשהקדוש ברוך הוא רואה איזה ניסיונות עוברים על האדם, הוא רואה את הרצונות, את הכיסופים, את ההשתדלות של האדם בעולם הזה, לכן אדם יכול להיראות פה חצי שפוי, חצי לא שפוי. בבוקר הוא ככה, בצהריים הוא ככה, עובר עליו כל היום שיגונות כאלה. ואנחנו בעולם הזה, אנחנו גם לא נוכל להעריך את האדם הזה. לכל יותר נוכל לרחם עליו. אם אנחנו טובי לב, אנחנו רחמנים, אז אולי קצת נוכל לרחם עליו.
ואנחנו לא יודעים שבאמת למעלה למעלה, כל העניין שלו זה עניין אחר לגמרי. זה מה שרבנו אומר. כל העולם זה נברא בשביל ההסתרה הזאת. וההסתרה הזאת היא שאנחנו מתוך ההסתרה נחזור ונחפש דרכים להידבק בקדוש ברוך הוא. ואם אין את זה, אם חסר הנקודה הזאת, צריך לדעת, חסר כל תכלית בריאת העולם. עכשיו נעבור קצת לימים שבהם אנחנו נמצאים. נעבור לימים שאנחנו נמצאים בהם. עכשיו אנחנו בתשעת הימים. וכבר דיברנו בעבר והזכרנו, הימים האלה, תשעת הימים, זה ימים קדושים מאוד. זה ימים עם קדושה מאוד מאוד גדולה, הימים האלה. ובגלל הקדושה שלהם, ושזה, זה ימים שמסוגלים לגאולה ולבניין בית המקדש, היצר הרע היה לו אחיזה בימים האלה והפך את זה, והפך את זה לדין קשה. אנחנו צריכים לדעת שכל הדין זה רק לבוש, זה רק לבוש. בפנימיות, באמת הימים האלה בפנימיות שלהם זה ימי חסדים מאוד מאוד גדולים, מאוד גדולים. עכשיו נתבונן על איזושהי נקודה של עבודה בימים האלה. יש שאלה, הזכרנו את הקצה בעבר, דיברנו על השאלה הזאת בעל פה, והיום נראה את התשובה או את ההתייחסות לשאלה הזאת בפנים, כי שמעתי לפני הרבה שנים, שמעתי מאחד מהצדיקים, האדמור מפוריסוב, שאמר שתלמידי הבעל שם טוב היו נוהגים ללמוד את התשובה הזאת, היו פעם בשבוע נוהגים לקרוא את זה כמו איגרת הרמב"ן. הגמרא במסכת נדרים שואלת שאלה, שואלת שאלה. שאלו את החכמים, שאלו נביאים ושאלו מלאכי השרת, מדוע חרב בית המקדש הראשון? הגמרא אומרת ששאלו, באו לחכמים, אמרו להם, אתם יודעים למה חרב בית המקדש? אמרו החכמים שהם לא יודעים. הלכו לנביאים, שאלו את הנביאים, אתם יודעים למה חרב בית המקדש הראשון? אמרו, אנחנו לא יודעים. שאלו את מלאכי השרת, באותה תקופה היו יכולים לשאול שאלות מלאכים. שאלו את המלאכים, אמרו, אנחנו לא יודעים למה חרב בית המקדש הראשון. אומרת הגמרא, האם כך, אמר, הקדוש ברוך הוא ראה שלא יודעים את התשובה, והקדוש ברוך הוא בא בעצמו ואמר את התשובה. אומר, אתם יודעים על מה חרב בית המקדש? על זה שלא בירכו בתורה תחילה. לא אמרו ברכות התורה בבוקר. בגלל שלא אמרו ברכות התורה בבוקר, בגלל זה נחרב בית המקדש הראשון. זה הגמרא במסכת נדרים, דף פי א'. על הגמרא הזאת יש כמה וכמה שאלות מאוד מאוד קשות. א', דבר ראשון, אנחנו יודעים מהרבה מאוד מקומות בחז"ל, מהרבה מקומות אנחנו יודעים בחז"ל, שבית המקדש הראשון נחרב, חכמי ישראל ידעו למה נחרב בית המקדש הראשון, זה כתוב במפורש בגמרא, במדרש, בזוהר, בהרבה מקומות, שהיה בתקופת בית המקדש הראשון, בשנים, בדור האחרון של בית המקדש הראשון, היה בעם ישראל, בעוונותינו, שלוש העבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. עשו עבודה זרה בתוך בית המקדש, היו מלאכים שעשו עבודה זרה בבית המקדש, היה גילוי עריות, היו שפיכות דמים, וזה ידוע, זה דבר שהיה ידוע, זה לא יסוד. הגמרא אומרת, בית המקדש הראשון נחרב על שלוש עבירות החמורות. אז אם כך, איך זה יכול להיות שעכשיו הגמרא שואלת את השאלה הזאת, ואף אחד, לא חכמים, לא נביאים ולא מלאכים, לא יודעים על מה נחרב בית המקדש. זה שאלה אחת. דבר שני, זה השאלה שכמעט כל המפרשים של הגמרא שואלים את השאלה הזאת. ונקרא פה תשובה של אחד המפרשים שנקרא בח. הבח זה הבית חדש, וראשי תיבות בית חדש, היה אחד מגדולי הפוסקים האחרונים. הבח על הטור, על הטור, הוא שואל את השאלה הזאת. אומר הבח, ואיקה לתמוע טובה. הכוונה, פירוש, יש לתמוע הרבה, קשה מאוד, אומר הבח, קשה מאוד. אתם תיקחו קצת בימים, מה? נראה לי שעד עכשיו איזה שנתיים בגיהנום המתקנו. יש אנשים שמוכנים לסבול חום כבד בשביל תאוות. יש אנשים שמוכנים לסבול חום כבד בשביל לעבוד, עובדים קשה להרוויח הרבה כסף. פה זה לסבול בשביל ללמוד תורה, אז זה לא, זה אם כך זה לא שנתיים. זה ביטל את הגיהנום האמת. אז אומר הבח,
ואיקה לתמוע טובה, ויש לתמוע הרבה, למה יצא כזאת מלפניו? להנישם בעונש גדול ורם כזה, עד שלא ברחו בתורה תחילה, שהוא לכאורה עבירה קלה. אז זו השאלה של הרבה מפרשים. זה אומר, אומר הבח, זה קשה מאוד. אדם לא אמר בבוקר ברכות התורה, אז הם מחריבים את בית המקדש. כשנחרב בית המקדש הראשון, אז מתו מיליונים. זה היה כמעט כל עם ישראל גלה לבבל. הייתה גלות קשה וגלות נוראית מאוד. על כזה דבר, אז אומר הבח, זו השאלה של הבח. אדם לא אמר, עם ישראל לא אמרו ברכות התורה, אולי היו עייפים, אולי שכחו, קצת לימוד זכות. אז אומר הבח, ובאמת גם אפילו הם לא אמרו בכוונה ברכות התורה. מה זה קשור להביא חורבן בית המקדש? להביא חורבן המקדש. אז אומר הבח, ונראה דכוונתו התברך מעולם הייתה שנהיה עוסקים בתורה כדי שתתעצל נשמתנו בעצמות ורוחניות וקדושת מקור מוצא התורה. ולכן נתן הקדוש ברוך הוא תורת אמת לישראל במתנה שלא תשתכח מאיתנו כדי שתדבק נשמתנו וגופנו ברמח איברים ושסה גידים, ברמח מצוות עשה ושסה לא תעשה שבתורה. ואם היו עוסקים בתורה לכוונה הזאת, היו הם המרכבה והיכל לשכינתו התברך, שהייתה השכינה ממש בקרבם, כהיכל השם המה, ובקרבם ממש הייתה השכינה קובע דירתה, והארץ כולה הייתה מהירה מכבודו, ובזה יהיה קישור לפמליה של מעלה עם פמליה שמטה, והיה המשכן אחד. אבל אתה, שעברו חוק זה שלא עסקו בתורה, כי אם לצורך הדברים הגשמיים להנעתם. קצת נדבר, נסביר קצת, נפרש קצת מה שהבח אומר. הלשון של הבח היא קצת קשה, קצת נסביר את זה. אומר, הבח אומר דבר מאוד גדול. הבח אומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו את התורה, זה לא שאנחנו נהיה חכמים בתורה, או שנקיים את הנדגדג בכל המצוות. מי שהוא זוכה להיות חכם בתורה, זה מעלה מאוד גדולה. להיות תלמיד חכם זה מעלה מאוד גדולה. לקיים את המצוות זה מעלה מאוד גדולה. אבל הבח אומר, זה לא התכלית. זה הנקודה החשובה פה זה להבין. לא זאת תכלית התורה, שקיבלנו את התורה. כל קבלת התורה לא זאת התכלית. זה מעלות בקבלת התורה. מי שזוכה ללמוד הרבה תורה ולדעת, זה מעלה גדולה, אבל זה לא התכלית. אומר הבח, מהי התכלית? התכלית שאנחנו נהיה עוסקים בתורה, שתתעצל נשמתנו בעצמות וברוחניות וקדושת מקור מוצר התורה, ולהידבק בנשמתנו וגופנו בקדוש ברוך הוא. נסביר את זה. זה מה שרבנו אמר, כל מה שלמדנו עכשיו בתורה נונבט, שרבנו אמר, תכלית בריאת העולם זה הדבקות בקדוש ברוך הוא, זה מה שהבח אומר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל התורה, עם אין סוף חוכמה. זה אין סוף חוכמה, אין סוף חוכמות יש בתורה. וכל המצוות, וכל הדקדוקים של המצוות, שכל לימוד ולימוד, וכל מצווה ומצווה שאנחנו עושים, יהיו כלים, ויעזרו לנו להגיע אל התכלית. ומהי התכלית? התכלית היא להגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא. זה תכלית כל התורה, התכלית כל התורה, כל הלימוד וכל המצוות וכל הבריאה של העולם. אומר הבח, אם היו מכוונים בלימוד, ועוד מעט נראה מה זה לכוון בלימוד, אם היו מכוונים בלימוד להגיע לזה, אומר הבח, עם ישראל בעצמו היה המרכבה לשכינה. מה זה נקרא מרכבה לשכינה? מה זה המושג הזה? מרכבה לשכינה והיכל השם המה. הוא קורא לאדם היהודי, ההיכל של הקדוש ברוך הוא. הכוונה שהאור של השם היה שורה בתוך עם ישראל, בתוכנו. היה שורה בתוכנו. ושורה בתוכנו היינו מרגישים את השם, היינו מרגישים את הדבקות בקדוש ברוך הוא. ואז אומר הבח, כל העולם היה מאיר מאיתנו. יהודי הוא נקרא הפרוג'קטור, התחנת כוח של כל העולם כולו. העולם אין לו מאיפה לקבל אור רוחני. כל האור הרוחני שהעולם כולו מקבל זה מנשמות ישראל. שאנחנו זוכים להידבק בקדוש ברוך הוא, אז אנחנו זוכים לקבל בתוכנו, ואז אנחנו מאירים את זה לכל העולם. וזה מה שאנחנו אומרים, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. כי כל העניין של ירושלים, ארץ ישראל ונשמות ישראל, זה להאיר לעולם כולו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להשמיד את כל הגויים. אין עניין. מי שרשע אין לו זכות קיום, החמאס אין להם זכות קיום. אבל יש גויים שהם לא רשעים, יש להם קיום בעולם, גם בזמן הגאולה. אדרבה, אנחנו אומרים את זה בתהילים. יודוך העמים, אלוהים, יודוך העמים כולם. אדרבה, יודו כל העמים. אז זוהר הקדוש אומר שבמזמור הזה,
הפסוק הכי חשוב זה ידעו חמים, אלוהים ידעו חמים כולם, שכל העמים כולם יכירו במלכות השם. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה, בעצם נגלה אותו, את המלכות שלו לכל העולם כולו, לא רק לעצמנו. אנחנו נהיה האור של כל העולם, אור לגויים. אומר הבך, אבל איך נהיה אור לגויים? מה, אנחנו נהיה חכמים בפיזיקה? נמציא את המחשבים הכי טובים בעולם? בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה? זה לא, בשביל זה לא צריך לתת תורה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אומר לעם ישראל, זה מה שאומר הבך, שאנחנו צריכים לכוון בלימוד שלנו ובמצוות שלנו להיות איכל השם, מרכבה לשכינה, שהאור של הקדוש ברוך הוא יאיר בתוכנו, שהאור של הקדוש ברוך הוא מאיר בתוכנו, ממילא הוא מאיר בכל העולם כולו, ממילא אנחנו מאירים לעמים. זה כתוב באחד הראשונים, אחד הראשונים אומר שלעתיד לבוא, יבואו הגויים אלינו בטענות ויגידו, למה לא הערתם את האור של הקדוש ברוך הוא עד עכשיו? מה חיכיתם עד עכשיו? יהיה ויכוח בין עם ישראל לעמים, יש שם איזה ויכוח על הנקודה הזאת. אבל על כל פנים, זה אומר הבך, כל העניין של חורבן בית המקדש, כל העניין של חורבן בית המקדש והגלות וכל הייסורים שאנחנו עוברים, זה מכיוון שאנחנו לא מכוונים על הכוונה הזאת. ואומר הבך, עכשיו נראה, הוא אומר פה דבר שמאוד קשה להבנה, בהתבוננות ראשונה. הוא אומר שהם לא עסקו בתורה על מנת להידבק בקדוש ברוך הוא, כי אם לצורך הדברים הגשמיים להנאתם. מה זה נקרא? צריך להבין. אומר הבך, הם למדו תורה לצורך הדברים הגשמיים להנאתם. מה זה ללמוד תורה לצורך הדברים הגשמיים להנאתם? אז הבך נותן לנו שתי דוגמאות. מה הדוגמה הראשונה שנותן לנו? הוא אומר שלמדו את הדינים לצורך מסע ומתן. ועוד סיבה, הם למדו את התורה כדי להתגאות. בואו נתבונן, זה שתי סיבות. הדבר הראשון, הדבר השני, להתגאות, אנחנו יכולים להבין שזה דבר מאוד מקולקל, מאוד פסול. אדם לומד תורה בשביל שכולם יגידו לו כבוד הרב, כבוד החכם, כבוד הצדיק, כבוד הגאון, כבוד, כבוד, כבוד. אז הוא לא לומד תורה בשביל להידבק בקדוש ברוך הוא. הוא לומד תורה בשביל שיגידו לו כבוד, שיכבדו אותו, שיתנו לו כבוד. זה בכלל, זה קלקול גדול, הדבר הזה. אז זה אנחנו יכולים להבין שזה קלקול. אבל בוא נראה בדבר הראשון שאומר הבך. הדבר הראשון אומר הבך, למדו את ההלכות כדי לקיים אותם. למדו את הדינים, הוא נותן דוגמה, לעשות מסע ומתן. אדם סוחר רוצה לעשות את המסחר שלו, את העסק שלו, יש לו עסק. הוא רוצה לעשות את העסק שלו על פי ההלכות. מה הוא צריך לעשות? הוא הולך ללמוד חושל משפט. אם הוא יודע ללמוד לבד, מה טוב, הוא לא יודע, הוא הולך ללמוד שיעורים, יסבירו לו איך לעשות מסחר, על פי מה שמותר. אדם, דוגמה נוספת למה שאומר הבך, אדם רוצה לדעת איך שומרים שבת, הוא הולך ללמוד, הלכות שבת. אומר הבך, על זה היה חורבן הארץ. על זה שלמדו את ההלכות כדי לדעת לקיים אותם, היה חורבן הארץ. לכאורה זה לא מובן. הרי כל העניין שאנחנו לומדים הלכות, זה כדי לדעת לקיים אותם. איך אומר הבך, זה היה סיבת החורבן. מה עומק הדברים של הבך? ודאי שאנחנו צריכים ללמוד הלכות כדי לדעת לקיים. אדם לא ילמד הלכות שבת, הוא לא יודע לשמור שבת. אדם אם הוא צריך למסחר, הוא צריך לדעת הלכות, אז הוא צריך ללמוד את ההלכות שקשורות לעבודה שלו. לדוגמה, אומר הבך, אם אנחנו לומדים רק במטרה הזאת, זה פירוד. זה פירוד. אנחנו צריכים קודם כל תמיד לזכור, יש מטרה עליונה ושורשית בלימוד התורה. והמטרה העליונה והשורשית זה לזכות להגיע לדבקות בקדוש ברוך הוא, להחזיר את הלב שלנו, להחזיר את המחשבה שלנו אליו. זה הדבקות כמו שאמרנו בהתחלה. אם זה קיים, אחר כך הכל נכון. אז צריך ללמוד הלכות כדי לדעת איך לשמור שבת. לומדים ללכות מסע ומתן כדי לדעת איך לעשות מסחר בצורה נכונה. אבל אם חסר העיקר, לא יעזור לנו שנהיה המדקדקים הכי גדולים במצוות, זה ניתוק, זה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה לא משנה שאנחנו עכשיו יודעים לדקדק את הדקדוקים הכי גדולים בלימוד וגם עושים את זה הלכה למעשה. אם חסר הכוונה הפנימית, אם חסר הכוונה הפנימית של דבקות בקדוש ברוך הוא, אז הכל חסר פה. זה אומר הבך דבר נורא. החורבן בית המקדש היה כי היה חסר את הכוונה של הדבקות בקדוש ברוך הוא. למה? מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, נתתי לכם תורה, נתתי לכם נביאים, צדיקים, בית מקדש. מה זה בית מקדש? בית מקדש זה עוד איזה בית מאוד יפה ששלמה המלך בנה, איזה הנדסה מיוחדת ששלמה המלך בנה. זה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו בית המקדש. בית המקדש זה בית, אבל זה כלים
זה כלים להשפעות רוחניות שאנחנו נבוא לדבקות עם הקדוש ברוך הוא. זה לא עוד איזה בית. אז בקטר יש שם בתי מלונות הכי משוכללים בעולם. שם הם מגיעים גם לדבקות, בדבקות בסתרה אחת. אבל בית המקדש זה הצינורות, זה הכלים של הקדוש ברוך הוא שאנחנו נבוא לדבקות איתו. אומר הבא, אם אין לנו כוונה של דבקות, אין לקדוש ברוך הוא עניין שיהיה בית מקדש. זה עומק הדבר. אין דבקות, אז גם אין בית מקדש, אין צורך שיהיה בית מקדש. בית מקדש זה לא סתם בית יפה. אתם רוצים, נבנה לכם שכונות בירושלים, שכונות הכי יפות בעולם. באמת היום השכונות הכי יפות בעולם זה בירושלים. זה אין בעיה, תבנו. בית מקדש זה עניין אחר לגמרי. בית מקדש זה היה לעשות כלים, צינורות, ודרך שהקדוש ברוך הוא משרה את השכינה שלו בתוכנו. אם אנחנו לא מקיימים את זה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, מחריב לנו את בית המקדש, אז אין בית מקדש. לכן התיקון של הגלות זה שאנחנו נחפש את הנקודה הזאת הפנימית של הדבקות, וזה העבודה של תשעת הימים. עכשיו העבודה של תשעת הימים זה העבודה לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, בהתבודדות, בתפילה, לבוא להתבוננות, בהתחלה להתבוננות, ואחר כך גם לדבר עם הקדוש ברוך הוא על הדבר הזה. לשים לב מה באמת חסר לנו, שאדם ישים לב. האדם, אמרנו, מישהו שאל אותנו על מה להתבודד, אמרתי לו, קח דף ועט, תתחיל לרשום את כל, על מה, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להכתיב לך כמה דברים שאתה תלך להתבודד בשלושת השבועות, בפרט בתשעת הימים. אמר לי, טוב, מה, תגיד לי, הביא דף ועט, אמרתי לו, תגיד לי, מה חסר לך? תתחיל להגיד לי את כל החסרונות בחיים שלך. אמר לי, כל חודש 3,500 שקל. אמרתי לו, תרשום א', תרשום למעלה בצד, בסד, בסייעתא דשמיא, תרשום א', חסר לי 3,500 שקל. מה עם המכונית? שאלתי אותו, הוא אמר, הייתי רוצה מכונית חדשה, יותר טובה, כמובן מה שיש לי. אמרתי לו, איזה שנה אתה רוצה? אמר לי, משהו כמו 2012 זה טוב. אמרתי לו, תשמע, אתה הולך בקשר מהקדוש ברוך הוא. לך ישר, בקדוש ברוך הוא אין הבדל בין 2012-2014, בקש ישר 2014. אמר לי, טוב, 2014, איזה מכונית לבקש? אמרתי לו, תחליט, יש כמה אפשרויות. מה שאתה אוהב, מה שאתה, מרצדס, BMW, דרך אגב, זה כבר לא, עכשיו לא לבקש, עכשיו בשבוע זה לא לבקש על 2014, חבל. כבר מגיעים המכוניות החדשות, עכשיו בקש על 2015. עשינו רשימה, רשימה דברים, הוא רוצה להגדיל את הדירה, קצת צפוף אצלם בדירה. הוא אמר שאשתו הרבה זמן מבקשת לעשות מרפסת שתהיה כמו חצר. מודה, להגדיל את המרפסת שיש שם כמו חצר, שהילדים יוכלו לשחק. אמרתי, תרשום. את כל מה שאתה רוצה, תרשום. אמר לי, טוב, עשה רשימה של 8-9 דברים. אמר לי, מה אני עושה עם הרשימה הזאת? אמרתי לו, אתה לוקח את הרשימה הזאת, בימים האלה אתה הולך להתבודד על הרשימה. אתה הולך לשדה, אני יודע שהוא יהודי שמתבודד כל יום, אמרתי לו, אתה הולך לשדה, אתה מוציא את הרשימה מהכיס, אתה אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, בפרט עם רבנו, רק אתה מוציא את הרשימה מהכיס, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, באתי לספר לך את החסרונות שלי. הקדוש ברוך הוא, חסר לי 3,500 שקל. חסר לי מרצדס או BMW, תלוי בשיטות, 2015. חסר לי עוד שתי חדרים בבית, להגדיל את המרפסת, השכנים שקצת יהיו יותר רגועים, הילד יותר יצליח בתלמוד תורה, האישה קצת יהיה יותר רגועה. הוא סידר לעצמו גן עדן. גן עדן. אמרתי לו, קראת את כל הרשימה הזאת? עכשיו תגיד לקדוש ברוך הוא, אחרי שקראת את כל הרשימה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבל אני רוצה להגיד לך את האמת לאמיתה. אתה חסר לי, ולא שום דבר מהדברים האלה. האמת לאמיתה, שזה חסרונות דמיוניים. כל אלה זה חסרונות של דמיון. כשחסר לנו השורש, נדמה לנו שאנחנו צריכים את כל הדברים האלה. כשלאדם יהודי יש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, הוא לא צריך לומר את זה, והוא יסתדר גם עם כל מה שיש לו, לא רק שהוא יסתדר עם מה שיש לו, הוא חי בגן עדן עם מה שיש לו. רבנו לימד אותנו יסוד מאוד גדול. מה זה גן עדן? רבנו אומר, גן עדן, הרי זה עולם רוחני. עולם רוחני אין לו מקום. אז איפה המקום של גן עדן? אין לו מקום. ברוחניות אין מקום. הרי כל ההגדרה של מקום זה שיש גשמיות, יש כדור הארץ, תל אביב, חולון, ירושלים. שם למעלה אין מקום. רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. גן עדן זה מציאות במדרגת הלב. זה מקום של הלב. כשהקדוש ברוך הוא מאיר בתוך הלב של האדם, אהבת השם, שמחה, יראת שמיים, יראת הרוממות, אז האדם הוא בגן עדן. זה הגן עדן. לכן אפשר להרגיש גן עדן בעולם הזה.
אפשר להרגיש את, את האור, את הטעם של גן עדן בעולם הזה. העבודה שלנו, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים להכריח את הקדוש ברוך הוא להעיר לנו את האור הזה בתוכנו. זה אור של גאולה, אנחנו לא יכולים להכריח את הקדוש ברוך הוא להעיר את זה. מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו, זה העבודה של התשעת הימים, כל, באמת כל השנה, אבל בפרט. עכשיו, כל יום נגיד לקדוש ברוך הוא, זה העניין של תיקון חצות, ביום, בלילה. מה זה חורבן בית המקדש? אנחנו מבקים על חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש זה להרגיש את החסרון האמיתי שבתוכנו. לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תראה, הכנתי לך רשימה. אבל אחרי שקראתי לך את כל הרשימה, אני רוצה להגיד לך, כל הרשימה הזאת זה דמיונות. כי אתה, מה שחסר לי באמת זה רק אתה. זה רק הקשר איתך, הקרבה איתך, להרגיש אותך בלב. וזה התיקון של תשעת הימים. כי מכיוון שזה מה שאומר הבך, הם לא חיפשו את הנקודה הזאת, הם לא חיפשו את הדרך הזאת של דבקות בקדוש ברוך הוא. עם ישראל בבית המקדש לא חיפשו את המדרגה הזאת ואת המקום הזה, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, אין צורך שיהיה בית מקדש. כל העניין של בית מקדש זה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זה כל העניין להשרות את השכינה בתוך עם ישראל. ברגע שאנחנו, יש בית מקדש, אנחנו צריכים לעבוד על זה, אנחנו צריכים, גם בזמן בית המקדש, עם ישראל לא צריך לחפש את זה. עם ישראל יפסיק לחפש את זה, אומר הבך, מיד יש חורבן וגלות והשכינה מסתלקת מן הארץ, וכל הצרות והאיסורים באים לעולם. אנחנו צריכים לדעת, כל הצרות וכל האיסורים, זה הכל בא מהנקודה הזאת. זה השורש של הכל. אנחנו, יש לשון, רבנו אריה הקדוש אומר, שאילו היה איתנו אחד שיודע את סוד הכוונות והייחודים העליונים, היה מביא את הגאולה. אנחנו לא יודעים את הייחודים והכוונות העליונות, אנחנו אנשים פשוטים. אנחנו, רבנו מלמד אותנו, שמה אנחנו יכולים לפעול בזה? אנחנו יכולים לפעול בזה שאנחנו מגלים לקדוש ברוך הוא את הצער ואת הכאב שלנו מזה שהוא רחוק וחסר לנו. זה הנקודה שלנו. ובאמת עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה מאיתנו יותר. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו את הנקודה הזאת. הוא כל פעם מעורר אותנו. כל החסרונות שבאים על האדם, כל הצרות שבאים על האדם, כמו עקיצות, שהקדוש ברוך הוא עוקץ אותנו. פה זה בממון, פה זה בבית, במשפחה, פה זה הילדים, ההורים, החברים. כל מיני דברים שעוברים עלינו, וזה כמו עקיצות שמצערים אותנו. אנחנו רוצים לדעת מי מצער אותנו. ומי שמצער אותנו זה הקדוש ברוך הוא מצער אותנו. כל זה, כל הצער הזה, זה בשביל שאנחנו נתעורר. נתעורר ונרים את העיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא. לא שאנחנו מבקשים לך גאולה כדי שלא יהיה לי צרות. אנחנו לא מבקשים גאולה שיהיה לנו כל חודש $10,000 ומרצדס ליד הבית ואיזה וילה. אנחנו מבקשים גאולה כדי להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא. שיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אדם לא צריך את כל הדברים האלה. זה עומק התיקון של תשעת הימים. זה הימים, אז הצדיקים היו אומרים שבאמת אפשר לגלות, אפשר להעיר את הקדושה שנמצאת בתוך התשעה ימים האלה. אז מה זה התשעה ימים האלה? זה קדושה מאוד מאוד גבוהה. זה חודש אב, זה נקרא סוד אבא. סוד אבא בקבלה כתוב, זה סוד החוכמה העליונה. אז כל חודש אב זה סוד החוכמה העליונה. זה כל ההתגלויות, כל הרחמים, כל החסדים שמתגלים בעולם, הם נקרא שהם מתגלים מספירת החוכמה העליונה. זה המקור לכל החסדים בעולם. עכשיו החודש הזה הוא מסוגל לכל זה. ולמה זה התהפך לכזה דין? כי היה לנו ירידה. אנחנו הפסדנו, החמצנו, היה הזדמנות להביא את הגאולה ואת התיקון לעולם, החמצנו את זה, זה התהפך להיות הדין הקשה. עכשיו אנחנו צריכים לתקן את זה. והתיקון של זה, התיקון של זה, זה לגלות לקדוש ברוך הוא את הכיסופים, את הרצונות, את הגעגועים אליו. לכן ההתבודדות עכשיו צריכה להיות תפילה, ההתבודדות שלנו בימים האלה צריכה להיות על הנקודה הזאת. לבוא לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אבא שבשמיים, תרחם עלינו. מה זה כל? אמרנו, שבוע שעבר הזכרנו, נזכיר את זה בקצרה, שכל העניין של המלחמה, כל השורש של המלחמה זה בסוד הגבורות העליונות, שאין המתקה בגבורות העליונות, אז הגבורות יורדות. אמרנו, הזכרנו בשבוע שעבר, ושלא היה, נגיד את זה בקצרה, שכל האזור של רצועת עזה, בחלוקת הארץ לשבטים, כי זה חלק מארץ ישראל, זה חלק מגבולות יהושע בן נון. כל החבל ארץ הזה זה שימון, שבט שימון שם. ושבט שימון, הזוהר הקדוש אומר שהוא הגבורות הקשות. לכן כל הצרות של עם ישראל מתחילים משם. תשימו לב, כל ההיסטוריה של עם ישראל מתקופת השופטים, ובאמת עוד לפני זה, כבר מתקופת האבות.
כל הזמן יש אימות עם האזור הזה. האזור הזה כל הזמן יש אימות. וזה החבל ארץ היחידי, החבל ארץ היחידי שכל הזמן עושה לנו צרות, אבל הוא מתוך ישראל, הוא לא מחוץ לישראל. מחוץ לישראל היו תמיד אויבים, באים מחוץ לארץ. מחוץ לגבולות ארץ ישראל היו באים עלינו אויבים. אבל מתוך ארץ ישראל זה בא רק מהמקום הזה. תמיד, כל הדורות יש שם אויבים. מדוע? כתוב בספרי המקובלים, מכיוון שהאזור הזה, זה נקרא, האזור של שבט שמעון, זה תיקון הגבורות. כדי להמתיק ולזכות לקדושת המקום, אנחנו צריכים לברר את הגבורות, להמתיק את הגבורות, לבטל את הגבורות בשורשם העליון. מה העבודה שלנו, הלכה למעשה, בביטול הגבורות, זה שתי נקודות. נקודה אחת זה מה שדיברנו, והיא הנקודה הכי חשובה. להגיד לקדוש ברוך הוא, לא חסר לנו העולם הזה, לא, באמת לאמיתה, גם אם אני מרגיש, כי אני מבולבל, מה שבאמת לאמיתה חסר לי זה אתה, זה ההמתקה הראשונה של הגבורות. אם עם ישראל היה זוכה לעשות, אולי נדבר עם לפיד, ברוך השם, יש לו קצת התעוררות, מתחזק קצת לפיד, בעזרת השם. אז כן, זה באמת הוא מתחזק. אז בעזרת השם, ניתן הצעה לממשלה, שיקבעו איזה יום 10 בבוקר, 60 שניות, זה הכל, דקה אחת, צפירה, תשמע צפירה, כל עם ישראל עומד ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לנו, אנחנו מתגעגעים אליך. אם נגיד את זה, נראה, מיד בסוף הדקה הזאת, תתחיל לי פתאום נראה משהו באוויר. כל הרדארים התחילו לקפוץ, מה זה, מה שיש פה באוויר. אבל מיד יראו את השלט, בית המקדש יורד. זה כל מה שאנחנו צריכים להמתיק את הגבורות למעלה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה עוד נקודה של עבודה. נקודה של עבודה זה, שזה המתקת הגבורות בשורשם העליון. הקדוש ברוך הוא מעביר כל אחד מאיתנו ניסיונות ומציאויות שאנחנו בכלל לא מבינים אותם. כל הנקודה, כל הקושי שאנחנו לא מבינים. כי ברגע שאדם מבין, זה עוזר לו הרבה להתמודד עם הדבר הזה. יש יסוד שהרבה פעמים, בכל מיני מצבים, אנחנו בכלל לא מבינים מה רוצים מאיתנו. זה יכול להיות מבית, זה יכול להיות מבחוץ, אבל כבר זה יכול להיות מתוך האדם. אדם, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, תשמע, מה, אני גוי, מה עובר לי במחשבה, מה עובר לי במוח, למה עובר לי כזה יצר הרע בתוכי? זה צד אחד של הדברים. ולפעמים קורים דברים, מחוץ לאדם. לפעמים קורים דברים שהם מחוץ לאדם. היום צריכים לדעת מה ההמתקה, כל הזמן, זה עבודה מאוד מאוד קשה, אבל צריך כל הזמן להתחזק בזה, כי בעיקר הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו. מה ההמתקה? ההמתקה היא להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך הניסיון ולהיכנע, לקבל את זה באהבה ובשמחה, את המציאות הזאת. ומה שאנחנו כולנו מרגישים כמה פעמים, שכל כך קשה לנו להתחבר עם המקום הזה, כי זה, אז כתוב בספרים הקדושים, זה היצר הרע מחטא אדם הראשון, זה המרד בהנהגת השם. בכל אחד מאיתנו יש מרד פנימי בהנהגה של השם. ההמתקה הכי גבוהה של הגבורות, בשורש העליון ביותר זה, שאנחנו נכנעים להנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים לו, הקדוש ברוך הוא, אתה מנהיג את הדבר הזה, אתה עושה את זה, ואני אפילו שכואב לי, ואני מצטער, אני מאמין, ואני מתחזק בזה שכל מה שאתה עושה זה הטוב השלם ביותר. אני לא מבין את זה, אבל זה הטוב השלם ביותר. כשאדם זוכה להגיע, זה נקרא, בלשון החסידות זה נקרא שתיקה פנימית. לשתוק בפנימיות שלו, בפנימיות הנפש שלו, לשתוק להנהגה הזאת. אז שמעתי פעם שיחה מרב עקיבא, אומר שאדם מגיע למדרגה הזאת, הוא בדיבור אחד, במשפט אחד הוא מבטל גזרות מעל עם ישראל. כי כל הקבלה של התפילות, המפתח לקבלת התפילות והמתקת הדינים, זה ההכנעה הזאת, הקבלה הפנימית. השם, ככה אתה מנהיג את העולם, זה מה שאתה עושה? אני מבקש שיהיו רחמים בהתגלות, אבל כל עוד, זה המציאות, זה ההנהגה, בין אם זה עובר בכלל, בין אם זה עובר בפרט, בפרטיות בחיים שלנו, ברגע שעובר המציאות הזאת, ואנחנו שותקים לה, שתיקה של הכנעה, שתיקה של קבלת מלכות השם, בזה אנחנו מבטלים את כל הדינים ואת כל הגזרות. כי כל הדינים וכל הגזרות זה רק להגיע לנקודה הזאת. וזה הסוד, זה הסוד של כלי חמאס. זה הכלי חמאס, וכל הצרות והאיסורים, זה בכלל. אבל כמה, כל אחד מאיתנו, הרבה אנשים אמרו לי, תשמע,
עכשיו המלחמה פרצה בכלליות. אני רוצה להגיד לך, אני בפרטיות ירו עליי כבר הרבה טילי חמאס. חמאס כבר מטפלים בי אישית כבר הרבה, החמאס הרוחני מטפל בי כבר שנים הוא מטפל בי, החמאס הרוחני. אתה יודע כמה, על הקיר של הבית שלי, אתה יודע כמה ריקושטים יש? אז צריכים לדעת את הנקודה הזאת, זה ממתיק את כל הדינים. הדבר הזה, לקבל בהכנעה, שם ככה אתה מנהיג את העולם, אז להיכנע. אחר כך, מי שנכנע, יגיד לכזאת בחור, אבל לא נועל, אבל שילדים לא יהרגו, שלא יהיה טילים, תבטל את ה... מה, מי זה החמאס? הם לא גדר של בני אדם. למה הם חופרים מנהרות? מה הסוד של המנהרות? זה השורש שלהם, הם חוזרים לשורש שלהם. עכברים, חוזרים לשורש שלהם. לכן זה בעיה עם המנהרות. הם יכולים לחיות שם השנים. זה המקום הטבעי שלהם. זה בעיה. אין להם שום בעיה. תן להם אוכל, וגם כן, לא צריכים הרבה לאכול, ותגיד להם ותבטיח להם, תן להם אוכל ותבטיח להם, אתה תזכה להרוג יהודי. אתה יודע מה, אם אתה רק תגיד לו, אתה מבטיח לו את זה, הוא יכול 10 שנים עכשיו לחפור מן הרבי תחת האדמה. זה כל המציאות שלהם. אז אחר כך לבקש, הקדוש ברוך הוא תבטל אותם מן העולם, תבטל את כל הדבר הזה מן העולם. אז בדיבור אחד, אדם שהוא נמצא בהכנעה, בדיבור אחד הוא מבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. זה צריך להתחזק, זה העבודה של תשעת הימים, בוודאי שעכשיו יש כזאת מלחמה על עם ישראל, ושמענו ברוך השם, מן הסתם גם אתם שמעתם, שמענו מכמה צדיקים שממש העידו, שככה סיפרו לי, כתוב בישיבה של הרב שלום, ארוש, כתוב שמה שאיזה דיבור, כתבו דיבור שהרב חיים הכהן, החלבן אמר, מה המפורש, זה כבר תחילת הגאולה, כל העניין של המלחמה. שמענו מאוד כמה צדיקים, גם מרגישים שמשהו קורה בעולם, אנחנו מרגישים שכל העולם רועד, כל העולם עכשיו משתנה. אז אנחנו צריכים לראות, יש הרבה רחמים וחסדים. ואני רוצה להגיד לכם, אנחנו יודעים רק קצת מהניסים שקורים. כמה שבעבודותינו יש נפגעים, וזה כאב גדול מאוד, עם כל זה יש אין ספור ניסים כל יום ויום וכל רגע ורגע. אנחנו בכלל לא יודעים מכל הדברים האלה. החיילים מספרים שמה, היינו שמה השבוע ברצועת עזה, בגבול, ודיברנו שם עם חיילים, זה ניסי ניסים, כל רגע ברגע הם שם, הם רואים ניסי ניסים. ישבנו שם עם כמה, עם מחלקה דתית, אז ברוך השם, למדנו ביחד, התחזקנו ביחד, דיברנו. אז הם אומרים לי, אתה רואה את המקום שאנחנו יושבים, היה שם בדשא, עם כיסאות מאוד נעים, מזג אוויר מאוד נעים, זה היה ביום ראשון. הם אומרים לי, הם סיפרו לנו, יום שישי, 2:30 בצהריים, גמרנו את כל הפעילות, הכנו את השבת, חבר'ה דתיים, הכנו את השבת, פתאום אנחנו שומעים אזעקה. עכשיו שמה, בדרך כלל אין אזעקות. יש אזעקה, זה 3-4 דקות אחרי שהטיל נופל, כי הם לא מספיקים להודיע. אז זה נדיר שיש אזעקה לפני הטיל. פתאום אנחנו שומעים אזעקה, הם יושבים את זה בפתח של הבית, נכנסו הביתה, פחות מ-30 שניות איך שהם נכנסו הביתה, נפל טיל איפה שהם ישבו. בערך 20 חבר'ה. ישבו שמה, אף אחד, הם יראו לי מה זה עשה. זה פירק שמה את קירות, אבל זה קירות מבטון, אז זה לא יכול לרדור פנימה. אז על כל פנים, הסיפור עוד הרבה סיפורים. אז על כל פנים צריך לדעת, זה שאנחנו רואים את הניסים ואת החסדים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להתחזק מזה, להמשיך ולבקש מהקדוש ברוך הוא. כמו שאתה מראה לנו ניסים, תראה לנו ניסים עד הסוף. תראה איך אתה מנצח את המלחמה. אין לנו באמת, אין לנו מנהיגים. צריך לדעת, אין מנהיגים. יש כל מיני, זה משחק כזה. הקדוש ברוך הוא יעזור להם לחזור בתשובה, יכול לשבת בישיבה, הם סתם בזבזים את הזמן שם במשרדי הממשלה. סתם דמיונות כאלה. ממש שטויות והבלים, זה סתם משחק. אולי זה מונופול כזה, הם משחקים שם. אני רוצה לספר להם. ישבנו שם, אני שאלתי את אחד, היה שם איזה קצין שם, זה האזור שלו. אז אמרתי לו, תגיד, איך זה יכול להיות שעכשיו מתגלה כל העניין של המנהרות? מה זה קובע? יש מודיעין? טוב. הוא אומר, הוא מסתכל עליי וצוחק, הוא אומר, אנחנו, החיילים, 10 שנים כבר יודעים מהמנהרות האלה. אז אמרתי, איך זה יכול להיות? אתם, הוא מספר, קצין מילואים בשטח. ואתם יודעים מזה 10 שנים? הוא אומר, מה זה, המנהרות? זה לא צריך מודיעין בשביל זה, היינו שומעים את החפירות שלהם. הם עושים כל מיני סיורים שם בשטח. מתחת, היינו שומעים איך שהם חופרים. אנחנו יודעים שכל האזור הזה מלא מנהרות. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? אמרתי לו, מה, ולא עושים שום דבר? מה, זה סכנת חיים? הוא אומר,
הממשלה אין לה עניין עכשיו בחיי תושבים. על הממשלה יש בעיה עם הקהילה הבינלאומית. הוא צריך לצאת ידי שיטה את בריטה, אנגליה, צרפת, ארצות הברית, למהדר. מי שמהדר ומדגדג, הוא כולל גם את הרוסים בתמונה הזאת, את הסינים ואת ההודים. עכשיו, הם צריכים לצאת ידי שיטת כולם. איפה יש להם זמן לדאוג עכשיו למה שקורה לתושבים? זה מאוד שולי, זה בעיה מאוד שולית. העיקר שאנגליה תגיד שישראל בסדר, שנתניהו נחמד. אם האנגלים יגידו שנתניהו אדם נחמד, יצאנו ידי שיטת כל ה... זה התפקיד, זה ראש הממשלה טוב. אז כששמענו את זה, הם מאוד מתוסכלים, הם דיברו בתסכול. אמרתי להם, בוא נתחזק שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו שיעור בדבר הזה. אדרבה, זה לטובה. זה לטובה שזה ככה. למה זה לטובה? הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו, אומר, לפני הגאולה אתם חייבים לבוא להגיע לנקודה הזאת, אין לנו על מי להישען, אלא לאבינו שבשמיים. הקדוש ברוך הוא יראה לנו, אני מציל אתכם, לא אף אחד מציל אתכם. אין פה מישהו באמת שבכלל דואג לנו. זה הכל דמיונות. ולכן אנחנו צריכים להסתכל עכשיו בחיוביות שהקדוש ברוך הוא עושה, ברוך השם, אין ספור ניסים. זה אין ספור ניסים להתבונן בנקודה הזאת ולבקש מהקדוש ברוך הוא עד הבא. תגאל אותנו שכל הגאולה תהיה ברחמים. תראה לנו את המלכות שלך. תגלה לנו את המלכות שלך ברחמים וחסדים. לא צריך דינים. זה לא צריך שיהיה דינים. שיהיה ברחמים ובחסדים. ככל שאנחנו יותר נבקש, ככה זה יהיה. זה הכל תלוי בנו. הכל אדם צריך לדעת, כל אדם, הוא בפני עצמו, לבקש על הרחמים, על החסדים. השלוש נקודות שבעיקר דיברנו היום, שזה העבודה של תשעת הימים ובאמת כל השנה. זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לנו. הנקודה השנייה זה לקבל את ההנהגה איפה שיש לנו צער, איפה שאנחנו מצטערים, איפה שזה כואב לנו. ללכת רגע הצידה, לעשות רגע יישוב הדעת, לא ישר להרביץ לשני, לא להרביץ בבית, לא לפרק את הילדים, את האישה, את ההורים, את החברים, לא ללכת בדרך של מכות, להירגע, להרגיע את הנפש, להעלות את המציאות של הצער, של הצמצום, להעלות את זה לקדוש ברוך הוא בהכנעה, בקבלת מלכות השם. פה זה המקום הכי קשה לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא. והדבר השלישי זה לבקש הרבה רחמים לקדוש ברוך הוא. יש מהקדוש ברוך הוא רחמים, שיגאל אותנו ברחמים, אתה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, להזכיר לו, הוא יודע את זה, אבל צריך להזכיר לו מדי, פעם ביום, להזכיר לו, הדור הזה כולם תינוקות שנשבו, עשית רעך פה משתוללת, אף אחד לא אשם בכלל בכל מה שקורה, להגיד לקדוש ברוך הוא, וזה שאנחנו אומרים, זה כביכול מזכיר לו את זה, כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אני שכחתי, אז אתם תינוקות שנשבו, אז בסדר, אז אם כך צריך לגאול אתכם ברחמים. וכל יום צריך להזכיר לו את זה, כי ודאי שאין שכחה לפני המקום, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה את ההתערות הדלטטה, שאנחנו נלמד זכות על עם ישראל. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים וחסדים. עכשיו אנחנו רוצים רק להגיד משהו. לפני כמה ימים דיברתי עם הרב שלום מרוש, אני רוצה לסגל לכם מה שהוא אמר לי. הוא אמר לי, כיפת הברזל האמיתית של כל יהודי זה דיסקים. הוא אמר, כל יהודי שעכשיו יקבל על עצמו פחות או יותר, כל אחד לפי כוחו, יכולתו והאפשרות שלו להפיץ דיסקים, צריך לדעת, זה עושה את הכיפת הברזל עליו, על המשפחה ועל כל עם ישראל. כי כל המלחמה היא בשורש שלה היא באמת רוחנית, ואחד הדברים שהקדוש ברוך הוא רוצה יותר מהכל, זה שאנחנו נעסוק ונחשוב על אחרים, על כל יהודי, על לבבות פתוחים, מן הסתם אתם רואים את זה, אבל כולם רוצים עכשיו לקבל, כולם רוצים לשמוע, אז כל מי שיכול לקחת דיסקים, שזה יהיה להצלחת עם ישראל, לשמירה על החיילים, לכוון את זה, שהקדוש ברוך הוא ישמור על החיילים שלנו, ממש מסכנים, בחורים כאלה, רואי חמד, צעירים, וממש מוסרים את הנפש בשבילנו. דיברתי שם עם חיילים, אמרתי להם, אתם נכנסים פנימה? אתם יודעים מה הם אמרו לי? הלוואי, הלוואי שנכנס פנימה. ממש אמרתי, והם יודעים, הם יודעים מה הולך בפנים. הם נכנסים, כן, אולי ייצאו, אולי לא ייצאו, חברים שלהם, שם מתים בפנים. אבל החיילים, יש להם כזה רצון פנימי. אז אנחנו צריכים להגן עליהם. איך אנחנו מגינים עליהם? בתפילה ובהפצה. אז אגיד לסיום, הייתי מדרש נפלא. כתוב, כשמשה רבנו יצא למלחמת מדיין, אז כתוב כמה אנשים הוא לקח מכל שבט, 1,000 אנשים מכל שבט. בסך הכל 12,000 אנשים. אבל בתורה כתוב, 1,000 למטה, 1,000 למטה. פעמיים כתוב 1,000. למטה הכוונה 1,000 לשבט. שואל המדרש,
למה כתוב פעמיים אלף למטה? מספיק שיהיה כתוב שהוא לקח אלף, אלף למטה פעם אחת, למה פעמיים? אומר המדרש דבר נפלא, על כל חייל הוא לקח אחד שיעמוד בתפילה כנגדו. אז באמת שלחו, כל שבט שלח 2,000 לוחמים, 1,000 מתפללים, 1,000 יוצאים למלחמה. כך אומר מדרש רבה, דבר נפלא מאוד, לכן כל אחד צריך להחליט, אנחנו 1,000 למטה בתפילה. אם מי שלא נמצא שם צריך להיות פה 1,000 למטה בתפילה. לקחת על עצמו, לקחת על עצמו, עכשיו עושים מבצע בירושלים, שכל אחד ייקח חייל אחד שהוא יתפלל עליו. ולבקשים, שישלחו שמות של חיילים, ואדם ייקח כל יום להתפלל על חייל. אז כל זה, גם אם לא יודעים שמות של חיילים, אז על כל פנים להיות 1,000 למטה. אנחנו מקבלים על עצמנו להיות 1,000 למטה. אז המדרש אומר, התפילה, ובאמת המדרש אומר גם הפצה. זה כתוב בהמשך המדרש, זה נמצא שם. לכן, אנחנו בעזרת השם, בלי נדר, מקבלים על עצמנו להיות 1,000 למטה. 1,000 למטה בתפילה, בהתבודדות ובהפצה, והקדוש ברוך הוא יגאל את ישראל ברחמים חסדים.